אני פוגשת אנשים שמכירים אותי מזמן, מרומניה. או, את היית שחקנית. זה נותן לי צביטה. מה זאת אומרת הייתי? אני שחקנית היום. מה, אני מתתי? איך שיצאתי על הבמה, אני תמיד הייתי שמחה. לו יוסי היה חי עכשיו, הייתי רוקדת בשבילו. כל העיניים ממוקדות בגוף שלי, דווקא כשאני זקנה. אני אפילו לא יכולה להסביר את זה. לפעמים זה געגועים לאירוטיקה. זה לא נעלם. לפחות אצלי. אני עוד לא אמרתי לעצמי, אני זקנה. אוהבת? כן. מה, שטיפלו פתאום באמצע הבמה? כן. אני מאוד לא רוצה למות על הבמה. עבדתי. אני בלילות, אני בחלום, אני עובדת על פלט. אני לא יכולה יותר להמשיך. הראש שלי זקן, והראש שלי לא יכול לעשות את כל זה. על הבמה, רוגע, רוגע. זה לא נורא. זה שהרגליים שלך רועדות, זה מוסיף לדרמה, זה מצוין. הרפק עולה, לתפוס את הפלאצ'קס. איך קוראים לזה? הפלאצ'קס.